אמר לרב בטלפון, כבוד הרב, מתי שאתה רוצה תדבר איתי, תודיעו לי שעה לפני, אני מכניס אותך, ספיישל, למקום. אז הרב אמר שתי דברים. הוא אמר, קודם כל, אני מפחד להגיע לרשב"י. אני מפחד להגיע לשם, אני מפחד להגיע לשם. וזה כתוב על רבי חיים בן עטר, שהוא היה עולה על ארבע, לא על החמור. הוא היה אומר, איך אפשר לעלות על חמור לרשב"י? אומר, וגם עכשיו שאני עולה על ארבע, אני מפחד איך אני עולה לעבד של עבד הזאת. תראו איך צדיקים מתייחסים לקבע צדיק. זה לא ככה, צריך הכנה. ועוד אמר הרב, מה, אף אחד מעם ישראל לא יכול להיכנס, אבל אני, לי כאילו יעשו, אז מה, אני אבוא עם כבוד לרשב"י? כבר זה לא שווה. אם אני בא כמו כולם, כולם באים, כולם מתחפים, אני אעמוד באיזה מקום, מתפלל, או, בתוך עמי אנוכי יושבת. את איתן לי VIP, כאילו אני בא מכובד, אומר כבר אין פה תיקון כל כך, אין פה. איזה דברים, דברים נוראים. אז